בעזרת השם נעשה ונצליח, היום אנחנו נספר סיפור שלא ידוע בכלל על מורנו ורבנו, עטרת ראשנו, רבי עובדיה יוסף. הרבה אנשים יודעים שמרן הרב עובדיה התעסק תמיד בתורת הפשט, בתורת ההלכה, לא יודעים שהוא היה לומד בצעירותו עם הרב מורדכי שרבי, היה לומד תורות הקבלה וסודות הקבלה בצורה המבוארת ביותר, עד כדי כך שהרב שרבי העיד עליו שהוא גדול יותר מכולם בחוכמת קבלה. שהוא היה צעיר, בגיל 40. והרב עובדיה בחר לו את הדרך של פסיקת ההלכה. אם יש הלכה, יש סתירה בין הזוהר לגמרא, בין הזוהר להלכה, אז אנחנו הולכים לפי הפשט, ולא הולכים לפי רבנו אריזל, ועל זה הרבה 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 התנגדו אליו, ועשו לו בעיות. היה אפילו פעם אחת שרצו לשרוף את הספרים שלו, רק מכיוון שהוא כתב שאפילו אם רבנו האריזל אומר משהו, אנחנו לא חייבים לשמוע אם זה נגד הבית יוסף, נגד רבי יוסף קארו, נגד מחבר השולחן ערוך. והיה בלגן שלם, ואפילו ביניהם גם רבנים גדולים שעשו איתו מחלוקת, כי הוא היה צעיר מאוד, ופתאום הוא הגיע למציאות כזאת, שכאילו הוא חולק על הבן איש חי, וחולק על גדולי ישראל ועוד. ואנחנו נבוא ונדבר על חוכמת הנסתר של מרן הרב עובדיה, שהוא הסתיר אותה בצורה הכי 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 נוראה ומופלאה. יש ספר שנקרא מנהגי הרעשל. מנהגי הרעשל זה ספר של שלושה כרכים, חיבר אותו הרב אלון בן עמי. ובספר שנקרא מנהגי הרעשל ענייני תלמוד תורה, יש לו שם פרק שלם שמדבר על לימוד תורת הנסתר של מרן הרב עובדיה מפי התלמידים שלו, מפי אנשים שהכירו אותו באופן אישי. והרב עובדיה היה תמיד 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 מסתיר את זה בצורה נוראה, נוראה. עד כדי כך שפעם אחת הבן שלו רבי משה סיפר סיפור מופלא, אני אספר אותו כמו שמובא, בלי פרשונים, כל אחד שישמע יפרשן איך שהוא רוצה את הסיפור. הוא אומר, יום אחד הגיע אדם מאוד מוזר לרב עובדיה, ביקש להיכנס, והרב עובדיה הכניס אותו, מבוגר מאוד, זקן, הכניס אותו בפנים, סגרו את הדלת, והרב עובדיה נשאר איתו. בדרך כלל לא היו נכנסים לרב עובדיה לחדר פנימה, יש את המקום של הקבלת קהל, יש שם את המקום של הקבלת קהל בבית כנסת, המקסימום בסלון, למעלה, בדירה וכו'. פתאום הוא רואה אותו, נכנס איתו לחדר, סוגר, והרב לומד איתו כל מיני דברים. אחרי כמה זמן אותו בן אדם קם, יוצא, נעלם. זהו. רבי משה, הבן שלו, בא ואמר, מה היה? אמר לו, אתה אל תשאל שאלות. אל תתערב. לא רוצה לגלות. וכשפעם אחת, הרב יצחק סיפר שהוא נכנס לרב עובדיה, והוא ראה, איך שהרב ראה אותו, הרב עובדיה היה בחדר שינה שלו, הוא היה לומד בספר, איך שהוא ראה אותו, הכביא את הספר. הכביא אותו ככה, כן, מה אתה עושה? אז כשהוא יצא, הוא שאל, אמר לאח שלו, רבי משה, אמר לו, תבדוק איזה ספר. אבא לומד שם, בדק ספר קבלה מאוד עמוק, שמרן הרב עובדיה כדי ללמוד אותו, היה מתחבא בחדר שינה. בחדר שינה, הרי כל הבית אנשים, כן, אני הולך לנוח, לומד קבלה בחדר שינה, ואם מישהו מפתיע אותו, מסתיר את זה. והיה גם מחביא את הספרים שלו, מאחורי הספרים, ספרי הקבלה וכל הדברים הללו. והמיוחדות שלו הייתה מאוד מאוד נפלאה, וכיום אנחנו נספר על הדיבוק שהגיע למרן הרב עובדיה. דיבוק זה כוח של רוח טומאה, שמרן הרב עובדיה כמעט ולא התעסק עם הדברים הללו, לפחות לא בגלוי. הרב פתאי אומר שהרבה מהאנשים המשוגעים, הרבה אנשים ששורש הרע עליהם רוח רעה, רוח רעה לפעמים זה יכול להיות כאבים, מסורים, דיכאון, עצבות, לא בא לך לעשות כלום. רוח רעה אומר זה נדבקת בהם נשמות של רשע. עכשיו, למה הדבר דומה? כדי שנבין מה זה הדיבוק הזה. כמו שיש בגד נקי, בגד נקי, ואתה עובר בין הקוצים, אתה עובר בין הברקנים, אתה עובר בין הלכלוכים, והבגד מתחיל להידבק בו, כל מיני דברים. קצת קוצים, קצת דברים, קצת לכלוכים. עכשיו, כדי לנקות את הבגד, אתה צריך לנער את זה. חזק, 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 שכל הדברים שנדבקו יצאו. הנשמה היא מקור של רוח, של קדושה. אותם כוחות הטומאה, אותם רוחות, אותם דיבוקים, באים, ולמה קוראים להם דיבוקים? שהם נדבקים כביכול על משכן הנשמה. וצריך לבוא ולנער כביכול את הנשמה כדי להוציא. איך אפשר לנער את הנשמה? על ידי כל מיני פעולות, קבליות וכו' וכו'. אני כבר סיפרתי בשיעורים הקודמים שדיברתי עם קרוב משפחה של רבי יהודה פתאיה, שבצעירותו הוא הכיר אותו וראה אותו. הוא סיפר לי על הדיבוק שהוציא הרב פתאיה, אם זה על שבתאי צבי ועוד. ושאלתי אותו, האם אנשים
שהיו חילונים אז, התחזקו מזה. אז בבבל, בעיראק, התחזקו מזה, אמר לי, מה, לא יודע, שמעו על זה, אבל לא, כל אחד נשאר עולם כמנהגו. כי הרבה אנשים אומרים לך, אם אני אראה נס, אם אני אראה רוחות, אני אאמין. אדוני, לא יעזור לך שום דבר, לא יעזור לך שום סיפור. כי היצר הרע יבוא אליך כל פעם בצורה אחרת. והסיפור הזה שאני רוצה לספר היום, אני רוצה לקרוא אותו מילה מילה מתוך הספר מנהגי הרעשל, להסביר מה שצריך. מנהגי הרעשל זה הכוונה מנהגי הראשון לציון, והמיוחד בזה שהוא כתב את הסיפור הזה מתוך דרשה של הרב עובדיה. זאת אומרת, מילה מילה, המילים שאני אומר עכשיו, זה מה שהרב עובדיה בעצמו סיפר. זה מובא, כמו שאמרנו, מנהגי הרעשל, ענייני תלמוד תורה, עמוד 28, פרק ב' עוד ז'. כך סיפר מרן באחת מדרשותיו. מעשה נורא ברבי יהודה פתיה. סיפרתי לכם פעם, שהיה שמה של בית הכנסת עץ חיים לפני יותר מ-40 שנה. זה כאן קרוב, מחנה יהודה, איפה שהיה הפיגוע אתמול, שם, באזור. לפני יותר מ-40 שנה. והיה גר באוהל רחל של רבי בן ציון אבא שאול. היה גר בבית כנסת שמה, שהרב בן ציון היה שמה הרב. הייתי לומד בבית הכנסת למעלה, והשמש היה גר למטה יחד עם אשתו ובניו. לפתע יום אחד אני שומע צעקות גדולות, כל זה לשונו של הרב עובדיה. אני שומע צעקות גדולות ונוראות, אשתו מסכנה השתבשה, והיה צריך להתגבר עליה. כל מה שהיה על ידה הייתה שוברת אותו. כיסאות שהיו על ידה הייתה שוברת אותם. נעשה לה כוח כזה, לא כוח רגיל, כוח על טבעי, ומשתגעת וצועקת וצורחת. היינו לומדים יחד בערב איזה שעה, ומסכן בא אליי וסיפר לי את צרתו. אמרתי לו, הולך אצל רבי יהודה פתיה, הוא מומחה לדברים האלה. הלך אצלו, בכה לפניו, וסיפר לו את הדברים האלה. אמר לו, אתן לך קמיה, אבל תיזהר עליו, כי הקמיה יועילה, ותדע לך שהיא תעשה מלחמה, עד שתסכים ללבוש את הקמיה. כי יש שד שנכנס בה, ולא נותן לה לעשות שום דבר. במאמר המוסגר, שד זה הרבה יותר מדיבוק. זה לא רוח של אדם שהיה פה, זה שד, השם מרחם. זה נורא והיום. אותו בן אדם מקבל כוחות, השם מרחם, כמו שד, וקשה מאוד להשתלט עליו. אז הוא אמר לו, תקשיב, זה משהו לא רגיל. זה לא איזה רוח, זה שד, וצריך לסלק את השד. יש שד שנכנס בה ולא נותן לה לעשות שום דבר. תלביש אותה בעל כוחה. תדע שבשלושת הימים הראשונים היא תהיה יותר גרוע ממה שעכשיו. הצעקות שלה מחרישות אוזניים, יהיו לה כוחות אדירים שלא תוכל לעמוד בפניה. לכן תקשור אותה בשלשלאות של ברזל. כמו שקושרים איזה אריה בסוגר, כמו שלשלאות של ברזל, כי כל דבר אחר היא תפרק. תביא כמה אנשים שיעזרו לך, אתה לבדך לא תוכל. כל זה מרן הרב עובדיה מילה מילה. אחרי שלושת הימים, לאט לאט, היא תשקוט ותהיה בריאה. ותיזהר על הקמיה, שאין לי כוח לכתוב. היה אז למעלה מ-80, כוונה רפתה היה אז למעלה מגיל 80. אין לי כוח לתפוס את העת ולכתוב. אחרי זה כבר לא אתן לך קמיה אחר. ונתן לו. המשיך הרב לספר, בא אליי, וסיפר לי, זה הרב עובדיה אומר, את המשך הסיפור. לקח שלושה אנשים בריונים. בריונים, אנשים, תפסו אותה בכוח, והלבישו אותה את הקמיה הזה. ואחרי זה, אוי ואבוי, איזה צעקות נוראות. איזה דברים, מה ששמו לפניה הייתה שוברת וקורעת אותו לשניים. את הבגדים קורעת לשניים. אולם אחרי שלושה ימים, ותשקוט הארץ, נגמר. הייתה מתביישת מסכנה לצאת בחוץ. זוכרת מה שעשתה בזמן שהייתה משובשת. אבל לאט לאט התרגלה. עבר הדבר, והנה שלוש שנים הייתה בסדר גמור. אשת חיל, יריעת שמיים, מכל הבחינות. הייתה טובה. אחרי שלוש שנים הלכה כהרגלה למקווה, ונפל ממנה הקמיה ונאבד. עוד פעם חזרה ונשתגע. איזה צעקות, מחרישות אוזניים. עוד הפעם באה מסכנת לבכות אצלי. אמרתי לו, לך עוד פעם אצל חכם יהודה פתיה. אמר לי, אבל הרב אמר שלא אבוא אליו. אמרתי לו, תלך אליו, תראה מה יעשה. הלך אצל הרב והתחיל לבכות לפניו. אמר לו, הרב, לא אמרתי לך שתשים לב על הקמיה? אמר לו, הבעל, מה אני אעשה? אני אלך איתה לכל מקום? היא הלכה למקווה. מה נעשה?
אמר לו, מה אעשה? אלך איתה לכל מקום? אמר לו, תראה, עכשיו איני יכול לכתוב, לא יכול להחזיק אפילו את העת. חלש. אבל יש לי כמה שכתבתי לפני כמה שנים בשביל מישהי אחרת, והוא יועילה. לא כמו ההוא, אבל יועילה גם כן. כמו הראשון, יומיים שלוש תשתגע ותעלה, אולם אחר כך תשקוט. עשה כך, ואחרי שלושה ימים, נחה ונהייתה בסדר פחות או יותר. אחרי כמה שנים, עוד פעם נעלם לה הקמה. עכשיו כבר חכם יהודה פתיה, היה כבר מבוגר, עם אז הקמה הראשון, הוא היה בן למעלה מ-80, ואחרי שלוש שנים מהסיפור הזה, הוא כבר היה איזה 85, 86, זהו. ואז כבר נפטר הרב יהודה פתיה. לא היה כבר מה לעשות, נשתגעה, ואחר כך שרפה את עצמה. תשע. מסכנה הלכה לאיבוד. עד כאן לשונו. זהו, וגם בספר מעדני המלך, חלק א', עמוד ר' פ' ת', אותה ציטוט שיחה של אותו לשון של מרן הרב עובדיה. והוא סיפר הרב עובדיה כי כמאותיו של רבי יהודה פתיה היו עושים רושם. לא היה כמאה שיצא תחת ידו ולא יעשה מה שהוא רוצה. אם אדם חולה, אם אדם בריא, אם אדם חשוך בנים, כל מה שירצה על ידי כמאה, הכל היה בסדר. והנקודה הזאת היא בעצם מראה לנו את ההבנה גם של מרן הרב עובדיה בכל הדברים הללו, וגם את המציאות הזאת שהכופרים יש להם את הסיבה האחת לכפור, התאוות שלהם, לא יותר. כי הוכחות יש לכל דבר. סיפר גם מרן הרב עובדיה על הדיבוק שהוציא הגאון רבי בן ציון חזן. בזה הלשון. היה אחד מסכן שנכנס ברוח, שהייתה משגעת אותו. הייתה מפילה אותו לארץ ורודה בו. היה מתעלף, מאבד את ההכרה. עד שבאו לחכם בן ציון חזן, הגבאי שלנו בפורת יוסף, ועשה יחד עם 10 חכמים את מה שכתוב בשער רוח הקודש. והוציא ממנו את הרוח, והשביע אותו שחייב לצאת, ואם לא יעשה לו כל מיני ייחודים. וכך עשה. והוציא אותו ונשאר האיש הזה בריא כל חייו, לא קרה לו עוד דבר. עכשיו, כל הסיפורים הללו, זה עדר היה עשרות, אם לא מאות אנשים, שראו את הדברים הללו, חיו איתם, אבל לצערנו, משמיים, הורידו את המציאות היומיומית הזאת, שהייתה מצויה אז. ויכול להיות שזה כמובן מרחמי השם, כי אחרי שבן אדם רואה את הדברים הללו, ובכל אופן נשאר מחלל שבת, בכל אופן נשאר פרוץ בעריות, בכל אופן נשאר בתאוותיו, איזה לימוד זכות יש לו? מה יכול להגיד? לא ידעתי? מה יכול להגיד דברים כאלו? איך יכול להיות שאישה מסכנה, שלושה גברים בריונים, מנסים לתפוס אותה ולא יכולים? איך הרוח תומה, ופתאום עובדת רוח הקדושה. אז הנקודה הזאת, כמו שבאתי ואמרנו, סיפרנו בעבר על הרוח הזאת והדיבוקים שהיו מגיעים לרבי דפתיה בספר רוחות מספרות וכל הדברים הללו, הם אחת מהדברים שכשבאים חזל ואומרים שאדם יזכיר לו יום המוות, אם היצרה מתגבר על האדם, יקרא קצת בסיפור הזה של רבי דפתיה. כשהייתי צעיר, אחד הפעמים נכנסתי לבית מדרש, הייתי בן 14, בית מדרש, חשוך. מישהו שם יושב, לומד, לאיזה אור קטן, אבל כל הבית מדרש חשוך. פתאום אני שומע קולות מתוך הבית מדרש. זה היה שעה מאוחרת, אולי 12-1 בלילה. כל מיני גניחות כאלה מוזרות, וכל מיני בחיות כאלה. לא יודע, וכל מיני תנועות מוזרות. אפלוליות, כי כל הבית המדרש היה חשוך ורק אור קטן מרצת. כשקרבתי שם אני רואה בחור שיושב קורא רוחות מספרות בלילה, לבד בבית מדרש, שמם 12-1 בלילה, והוא מסכן נענח, קורא וזה. לימים בא ודיבר איתי וכולי, כל העניינים, היה לו בעיה קשה של זרע לבטלה, בעיה מאוד קשה, ו הפטנט, הפתרון שהוא ניסה זה. אני לא יודע כמה זה הצליח, כי לא הייתי מתעסק יותר מדי בדברים האלו אז, אבל זה מה שהוא ניסה לבוא בבחינה יצר הרע
לשבור אותו עם מלאך המוות, עם כוח המוות. זה גם נקרא שהדין מתמתק בשורשו. את יצר הרע שוברים עם הפחד מהמוות וכו'. אז כשיש לבן אדם את כל הדברים הללו, ושוב יום אחד לפני מיטתך, חז"ל באים ואומרים, כל איש, כל אישה צריכים לדעת ולזכור את הדברים הללו, וכדאי לפחות פעם אחת, פעם אחת בחיים, לעבור על הספר רוחות מספרות. כדי לבוא ולזכור את הדברים הללו, שיש דין ויש דיין ויש בעל דין ויש עונשים ויש שכר ויש כל הדברים הללו. כמובן אני יודע, יש קבוצה של כמה וכמה חסידים ששומעים את השיעורים שלי, וכל פעם שאני מדבר טיפה קשוח, ישר הם מגיבים לי בתגובות. שופטים, הלו הרב אתה דין, הלו הרב אתה מידת הדין, הלו הרב אתה יותר מדי קשוח, הלו הרב איך אתה לא מצאת את הנקודות הטובות ביהודים. וכל פעם הם ממציאים איזה סיבה שאני הייתי יותר מדי קפדן וכו' וכו'. אבל כל הדברים הללו הם לא משנים מן האמת. תגיד קפדן, תגיד הכל. האם אני אומר דברי אמת או לא? האם כשמדברים על הדברים הללו זה מעורר אותך או לא? האם פעם הבאה אתה לא תעשה חילול שבת, זר לבטלה, לשון הרע, לא תאכל כשר, תשמור את העיניים, בגלל שאתה תחשוש ותעשה, שתדע את כל העונשים הללו? אם כן, אשריך ואשרי חלקך. זכית. האדם לא צריך לחיות בזה בפחד שכאילו אין לו יום ואין לו לילה. לא. אלא פחד בונה, יראת שמיים היא יראה בונה, שהאדם צריך לדעת, אמנם זה נקראת יראת התאה, יראת העונש, אבל היראה הזאת היא טובה. ולכן, אם בן אדם יודע את הדברים הללו, כל איסורים שבאים עליו, והוא חושב בדעתו, הרי לפי עוונותיי, כמה הייתי צריך לקבל, כמה עונשים, לא יודע כמה זה, קרת, כפקלה, גיהנום, לא יודע, כל אחד עם עוונותיו. והקדוש ברוך הוא מרחם עליו, ונותן לו איסורים כאן בעולם הזה, נותן לו דברים כאן בעולם הזה. כמה הוא צריך? לצהול ולשמוח, להגיד לקדוש ברוך הוא תודה ריבונו של עולם, תודה לך, תודה לך, תודה. על מה? על זה שנתת לי כאן איסורים, למעט מהאיסורים הקשים, מהדברים הקשים ביותר, שמחכה לאדם שלא מספיק לחזור בתשובה בעולם הבא. יהי רצון שנזכה כולנו לשוב בתשובה אל השם, מיראה, ואחר כך נזכה גם מאהבה, לקדש שם השם, באהבה ובשמחה, אמן כן יהי רצון. תודה רבה, כל טוב. את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו ישכילו ויצליחו, יזכרו לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. ולברכה, שבכל אשר יפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, תהיו תורה לאדירה, אמן ואמן.